כן, וואלה. כן. אז אני בקמפיינים. מה אתה עושה? ספר לי רגע לפני שנתחיל. קמפיינים, אוטומציות, יצירת תכנים, בניית VSL, בניית כל מה שאנחנו עושים פה. כאילו אני נותן את הפלטפורמה ואת המעטפת המלאה של עולם השיווק. בונים אסטרטגיה ביחד, ואז כן. ככה אנחנו בונים את הקמפיין. וכמה אתה לוקח ריטיינר, או שזה חבילות שצריך לקחת? זה חבילות, אבל ריטיינר אצלי מתחיל מ-2,000 שקלים פלוס מע"מ לקמפיין מאומן, פייסבוק, אינסטגרם. וכמה אתה ממליץ לשים במטה? מה מבחינתך? ההמלצה שלי זה במינימום 70 במינימום. שקלים, 70 שקלים? שזה המינימום של המינימום. אוקיי. את יודעת, נכנסו הרבה שחקנים לשוק. המון. כן. אז אנחנו, אין מה לעשות, ככל שזה פייסבוק לא ימהרו לעשות את זה, גם במיוחד עם כל השינויים של ה-AI, כן. שזה שהיום כל אידיוט יכול להרים קמפיין, עם קצת שיחות עם הקלוד, אז עוד יותר שהוא נתן... פייט. כן, פייט. בטח. תגיד לי עכשיו, מבחינת, אנחנו עושים פה שלושה תכנים, וזה היה קמפיין של כאילו ב100 שקלים. מה הבעיה ואני ארצה עוד להרים, כאילו, לצלם סרטונים? איך זה עובד אצלך מבחינת חבילות? בואי נתחיל, ואז נשב על זה אחר כך, תראי איך יצא, סבבה. קצת את הזה, ואז משם נתחיל, נדבר על הכל. מהמם. קפצתי איתנו לכמה לא יודעת, שלבים, אני יפה. באה, את כאן ועכשיו, כן, יפה. אני באה מאוד, מכירה את זה. עולם השיווק זה את, יפה. כן. אז אני אתחיל איתך את השלוש שאלות. נראה שהכל זורם מבחינת התוכן, אם יש דברים שאני אצטרך להתעכב איתך, נתעכב עליהם, וככה נצא לדרך. יאללה. טוב, שאלה ראשונה. את אמרת שכל אחת יכולה להצליח אם היא תסכים לצאת מאזור הנוחות, אז למה כל כך הרבה בעלות עסקים נשארות תקועות למרות שהן יודעות מה צריך לעשות? שנים שגדלנו וגידלו אותנו ממקום שלא להיראות, שזה לא נעים, עדיף להנמיך, וזה ככה לאורך כל השנים יצר מצב שגדלנו במקום הזה של האמונה הזאת שאם אני לא נראה זה בסדר. בואי נארוז את זה לרילס, להוק, לכותרת. אוקיי. כמה נשים באמת, ננסה לעצב תעשה לי הוק, איזה הוק? אמרת ששנים כאילו, את יודעת, לימדו אותנו לא להיראות, לא להיראות בקדמה. מה זה אומר? לא להצטלם, לא לפרסם את ההצלחות, לא להגיד כמה אני טובה? נכון. אוקיי. איך אתה רוצה אפשר שנגיד להתחיל. את זה? מה שאנחנו ילדים אומרים לנו, אל תתגאו בהצלחות, אל תזה. המזרחים קוראים לזה עין הרע. נכון. נכון? אפשר גם להגיד את זה, המזרחים קוראים לזה עין הרע. כל הזמן לפחד. אז רגע, מה ההוק בעצם? יפה. המזרחים קוראים לזה עין הרע? את יכולה, כל הזמן, מאז שאנחנו ילדים, אמרו לנו, אל תפרסמו את ההצלחות, אל תתגאו במה שיש לכם. אוקיי. ואז תגידי, המזרחים קוראים לזה עין הרע. למה הם מפחדים שאם יהיה לך משהו טוב, אבל לא, להפך. אם אנחנו נפחד כל הזמן מלהגיד כמה אנחנו טובים, וכמה יש לנו, וכמה להוציא את היכולת ואת ההצלחה שלנו כן. החוצה, מי יראה אותנו כמה אנחנו טובים? אז אחר כך, אם לקוח רוצה לראות אותי כמה אני טוב, כמה יש לי, כמה ידע יש לי לתת לו, ואני לא מתגאה במה שיש לי, איך הוא יסמוך עליי ויאמין שיש לי מה לתת לו? סבבה. אוקיי? שנים שלימדו אותנו לא לבוא לקדמת הבמה. להחביא ולא להראות שאנחנו טובים. מההתחלה עם אנרגיות. שנים שלימדו אותנו להחביא. לא להראות שאנחנו טובים, לא לבלוט, להסתיר את הדברים. בעצם אצל המזרחים, אוקיי. תמשיך, אצל המזרחים. אצל המזרחים זה נקרא עין הרע. וזה המקום הזה שאומר, אל תבלטי כדי שלא יעשו לך מזל לא טוב. אבל בעצם יש פה דיסוננס, כי אם אני לא טובה, אז איך ידעו שאני טובה? איך יפנו אליי? יש פה דיסוננס. אם אני טובה, איך ידעו שאני טובה? כי אוקיי. לא אם אני לא טובה. יש פה דיסוננס, כי אם אני טובה, איך ידעו שאני באמת טובה? אוקיי? רגע, נעצור? כן, כן, הכל בסדר. אוקיי. אנחנו נארוז את זה לאט לאט, את כן. יודעת, עם קצת חיתוכים וקצת כן. זה יעבוד. רגע, תסכים לצאת מהזור. אז למה כל כך הרבה בעלות עסקים נשארות תקועות למרות שהן יודעות מה צריך?
אז אנחנו יודעים תכלס מה צריך לעשות. רגע. כולם לא, יודעים. אני יכולה להגיד משהו כמו, אז אם אתה שואל אותי למה כל כך הרבה נשים תקועות באזור שלהם, כי הן נמצאות באזור הנוחות. מה זה אומר? אזור הנוחות זה אומר המקום שהכי בטוח לי, ולכאורה הוא בטוח. כי זה אזור שהוא מצד אחד משאיר אותך באותו מקום, אבל מצד שני יוצר אצלך תסכול כזה, אצלך? אצלך, אצלך. אוקיי. מההתחלה? כן. בעצם הרבה נשים נשארות באזור הנוחות. אזור הנוחות אומר שהן לא זזות מעבר למה שהן יודעות. הן לא מתאמצות, הן לא עושות דברים שהן לא רגילות, הן מפחדות לצאת לעולם, הן בונות דברים רק במסגרת שהן מכירות ויודעות. וכל העניין הוא זה שהן מפספסות. כי למה הן מפספסות? כי הפריצה הגדולה וההתפתחות היא כשאתה מעז לעשות משהו שאתה לא מכיר. כשמעזים לעשות משהו שאנחנו לא יודעים, שעד עכשיו אנחנו ממש מפחדים. ולרוב, הגדילה שלנו נמצאת במקום שאנחנו מעיזות. זה מקום שאנחנו מפחדות, אבל עוברות דרך. ואני רואה את זה אצל הרבה נשים, בעלות מקצוע, שהן אלופות במה שהן עושות. הן באמת בקליניקה יושבות, הן מטפלות, יועצות, מאמנות, בין הטובות שיש. אבל כשתגיד להם בואי לשווק, או בואי לעשות משהו שהיא לא רגילה אליו, אז יש פה שיתוק, ממש נעלמות. וזה אחת הבעיות הרציניות שאישה לא משווקת, היא לא נראית, היא לא יודעת שהיא יכולה יותר, או גם אם היא יודעת שהיא לא יכולה יותר, היא לא מעזה, ובגלל שהיא לא מעזה, היא לא מתפתחת, והיא לא מכניסה עוד יותר כסף לעסק. אני יכולה לשתות תוך כדי? כן, בטח, תשתי רגע, הכל טוב. מעניין, כי אזור הנוחות זה מקום שקרן, אוקיי? בוא ניקח בן אדם שמן שרוצה לעשות דיאטה. אז הנוח שלו, האזור הנוחות שלו זה לבוא, לאכול, לשבת לרבוץ מול הטלוויזיה ולעשות את הדברים שהוא עושה עכשיו. אבל הוא רוצה להיות במקום אחר, במקום של בן אדם פעיל, בן אדם מכותב, בן אדם רזה, בן אדם שמח. אז איזה מין נוחות באזור הזה שאתה נמצא במקום שלא טוב לך? הרי לא נוח לך במקום הזה, אבל אתה עדיין עושה את זה. וקוראים לזה, למרות זאת קוראים לזה אזור הנוחות. יש כן? זה אזור של עצלנות, זה לא אזור של נוחות. נכון. כי אם היה לך נוח, אז אם נוח זה אומר שזה משהו שהוא טוב. לא. נוחות לאו דווקא זה משהו טוב. יש כאלו שקוראים לזה בכלל אזור הנוחות. אוקיי, ולא הנוחות. כן. כי זה לא בכלל, להיות במקום נוח זה לא אומר שזה מקום שהוא טוב או לא טוב. זה אומר שהוא אזור שאתה רגיל אליו, שהוא משאיר אותך באותו לופ, שאתה לא עושה שום מאמץ. אתה אמרת את הנושא של האיש שמן או אנשים שמנים. של חיטוב ודיאטה. כן, זה מאוד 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 טריקי, כי מצד אחד אנחנו רוצים משהו, ומצד שני אנחנו לרוב לא עושים אותו. אז זה לא שהנוח הוא טוב, הנוח הוא פשוט תוקע. איך זה שיצירת תוכן מתחילה באסטרטגיה? אז למה רוב העצמאיות מעלות תוכן כל יום ועדיין לא מקבלות פניות? בעצם, מה זה אסטרטגיה? אסטרטגיה זה בעצם כמו מפה, תוכנית, שבה אתה יודע איפה אתה נמצא. הייתי מתחיל את זה בהוק אולי. החוכמה היא לא לעלות כל יום סרטון. אוקיי. החוכמה היא לא לעלות כל היום סרטון ותכנים. וזה לא בהכרח שאתה תעלה כל יום סרטונים ותכנים, אתה תקבל לקוחות. כי ברגע שאנחנו לא מבינים איפה אנחנו נמצאים, מה התוכנית הסדורה שלנו, ולאן אנחנו רוצים להגיע, אף אחד לא ידע את זה, אוקיי? זה מאוד מאוד מבלבל. אסטרטגיה נועדה ליצור לך תוכנית מסודרת. תוכנית שגם אם אתה יודע שבמקום מסוים קשה לך, ויש שם איזושהי נקודה שהיא לא עובדת לך, אתה יודע איך לפעול. גם בעצם תוכנית או אסטרטגיה היא להחזיר אותך כל פעם שאתה מתבלבל, כי הפיתויים הם גדולים בחוץ. ואתה רואה את זאתי קופצת ועושה תכנים, ואת זאתי מדברת, ואתה מתפתה, כי אתה אומר גם אני רוצה ככה, אבל בסופו של דבר, אם אתה לא תעשה מה שאתה רוצה, ומה שנכון לך, אז זה סתם בלבול.
אז זה לא חוכמה להעלות תכנים. חוכמה להעלות תכנים מדויקים, שיסבירו לצופה מה אתה בעצם מוכר, ואיך אתה יודע לעשות את זה, או לקחת אותו למקום הזה שהוא נדרש לו. זה ברור לך? לא כל כך, אני רוצה שנעשה את זה עוד הפעם. בסוף אוקיי. אני רוצה בואי נפשט את זה. נכון, יש אסטרטגיה. אסטרטגיה באופן כללי, אם נדבר על אסטרטגיה, זה נורא ישעמם את הלקוח. אוקיי. מה אני רוצה להוציא מזה? אני רוצה להסביר לו שזה לא חוכמה. אתה יכול גם להעלות סרטון אחד בשבוע, וזה עדיין ייתן לך את הבאז ואת מה שאתה רוצה, לעומת שאם תעלה פעמיים וכל יום. אתה צריך לדעת, אתה צריך להבין גם מה הקהל שלך רוצה לראות. איך אתה תראה את זה? תסתכל על דפים אחרים. אני חושב שזה, כולנו ממדלים. אם אני עכשיו נגיד נכנס לעולם הנדל"ן, ויש לי אפס ידע בתוכן בעולם הנדל"ן, אני אלך יראה את האנשים הכי גדולים, 5-6 האנשים הכי גדולים בעולם הנדל"ן, אלה שהביאו הכי הרבה צפיות, איזה תוכן הם מעלים, מה יצר גם הכי הרבה אינטראקציה, ואז אני אתחיל למדל אותם. אני לא אעתיק מילה במילה, אבל כן. אני אומר, אוקיי, יש, לא יודע מה, אני סתם זורק רעיון, איך מחשבים נסח טאבו. אם אני רואה שהוא עושה את זה בצורה מעניינת, עושה את זה בצורה שהיא בחוץ, או שהוא עושה את זה בצורה של טבלה, או שהוא מראה לי איך להיכנס לאתר מסוים ומראה לי שאפשר להוציא נסח טאבו, אני אקח את זה לעולם שלי. בשתי דקות תוציאו את הזה. הנה אתר שמתווכים לא רוצים שתדעו, נגיד לצורך העניין. אני נותן איזשהו משהו שהוא מעניין, שהוא טריקי, שהוא יפה כזה, שהוא אוקיי, הוא עשה את זה, והנושא הזה עניין. אתה מבינה? רגע, לא, בלבלת אותי קצת. מה אתה בעצם רוצה? מה שאני בא להגיד, זה לא החוכמה לעלות סרטון כל יום, החוכמה היא לבנות אסטרטגיה שהיא נכונה. אני יכול למדל, לקחת אנשים שהם מאוד ויראליים וטובים בתחום, ולקחת, להסתכל, לראות מה עבד להם, ולהתחיל לעשות גאנט של תוכן שדומה לעסק שלי. אוקיי. ואז ככה לבנות אסטרטגיה. או שזה בעצם גם תכנים שאתה גוזר מתוך הקליניקה, למשל. בדיוק. או לקוחות ששואלים אותך שאלות. יפה. אז כאילו, אני אנסה? כן. אוקיי. זה שתעלה כל יום תוכן, זה לא אומר שיבואו אליך לקוחות. יש פעמים שאתה עולה סרטון אחד, או רילס אחד, או לא משנה, פוסט אחד, ואתה מושך את הלקוחות המתאימים. מה זה בעצם אומר? זה אומר שכשאני מעלה תוכן, אני צריכה לדעת מה הקהל שלי רוצה לשמוע. אני צריכה לדעת מה הוא מחפש. אני צריכה לדעת האם מה שאני מציעה לו בכלל מתאים לו, אוקיי? כי יכול להיות לצורך העניין שאני מפרסמת עכשיו, יש לי מכונת לייזר חדשה לטיפול בפנים ובאקנה. ואם אני מפרסם את זה ללקוחות שאין להם שום עניין עם זה, אז בזבזתי כסף, לא הגעתי לקהל שלי המדויק, וסתם נפלת פה בין הכיסאות. איך אני סוגרת את זה? או שזה לא דוגמה טובה? אני חושב שתפשטי את זה. עוד יותר זה? אם נגיד, אם אני כלקוחה הייתי אומרת לך, מה זה, נגיד יש לי עסק של, באמת, ניקח את זה לדוגמה של מאמנת מנטלית. אוקיי. איך אני אמורה, מה זה אומר אסטרטגיה, ואיך אני צריכה לבנות אסטרטגיה? אתה שואל אותי עכשיו על אסטרטגיה? אמרנו איך שיצירת תוכן מתחילה באסטרטגיה. אז למה רוב העצמאיות מעלות תוכן כל יום ועדיין לא מקבלות פניות? אז מה חסר לי? אני מעלה כל יום. אני מדברת על אימנות, על NLP, על זוגיות וזה. שום דבר לא גורף את ה-200-300 צפיות. אוקיי, אז בוא נתחיל רגע. זה שלקוחות מעלות סרטונים כל יום, לא בהכרח שייתן להם מענה. נכון. לא בהכרח שיהיו צפיות, ולא בהכרח שיפנו אליהם, כי הם מעלות כל יום. יש פעמים שאתה מעלה סרטון אחד בשבוע, והוא מתפוצץ ברשת. השאלה היא למה? השאלה היא שאני כבעלת עסק רוצה לשאול את עצמי, מה היה בסרטון הזה שהביא לי את הלקוחות האלו? עכשיו, לפני שאני מביאה מה לקוחות, לפני שאני מבינה מה זה מביא ללקוחות שלי, אני צריכה להבין איזה תוכן אני מעלה. לא סתם לעלות בלי שום סדר.
נשים שמעלות תוכן בלי לבנות אסטרטגיה, זה בזבוז זמן, כי למה בעצם? אסטרטגיה היא תוכנית, היא להבין איזה תכנים אני רוצה, מה הקהל שלי צריך. זה שאני רוצה לדבר על זה שלמדתי, אני לא יודעת מה, באוניברסיטה הכי טובה, זה לא מה שצריך, זה לא מה שהקהל שלי צריך בעצם. אתה מבין? נראה לי אתה לא איתי. אני מבין, אני מקשיב לך ואני מנסה גם לאבד את זה ולשמוע אם אוקיי, יש אז משהו אני לא, שזה. אז אני, כאילו, אוף דה רקורד, בואי. רגע, אוף דה רקורד, ההבנה שאסטרטגיה היא מאסט בעסק, זה כמו לאסוף את כל לאסוף את כל הדברים, זאת אומרת, את כל המחשבות, את כל הרצונות, את כל כאילו, אסטרטגיה זה תוכנית. זה כמו שאתה תיסע למקום ואתה לא יודע לאן אתה רוצה לנסוע או איך אתה רוצה. זה ה-Waze בעצם. אתה מבין מה אני מנסה להגיד? יפה. אז אפשר להגיד, רגע, תחשבי שנייה, קחי כמה צעדים אחורה. אם הייתי שואלת אותך, תגידי, מה רצית, מה את רוצה שאותו צופה שיראה את הסרטון יעשה? יש לך תגובה? איזה תגובה היית רוצה שישאל אותך שאלה בנושא? יעשה לייק? מה הדבר הראשון שאת רוצה? תשאל אותי כאלה? לא, בכללי. אם הייתי שואלת אותה לקוחה. ואם אומרת לך, לא יודעת, זה נראה לי סרטון יפה. אוקיי. השאלה אם יש בו משהו, מה הערך מוסף שאותו לקוח, אותו צופה רואה, שאומר וואלה שווה להקשיב לה. עולה לי משהו להגיד לך. אני חושבת שהבעיה אני חושבת שהבעיה הרצינית של בעלות עסקים זה שהן מעתיקות, אוקיי? הן עושות מה שאחרות עושות בלי להבין מה הן עושות. הן מעלות סרטונים כי אמרו להם שצריך לעלות סרטונים, הן כותבות פוסטים כי הן רואות שמישהו אחרת כתבה פוסטים, אין להם איזושהי תוכנית מסודרת. הן לא מבינות שהנביאה שלהם צריכה לבוא ממה הלקוח בעצם רוצה. מה הם רוצים שיקרה מהלקוח? מה הלקוח יעשה? יעשה להם לייק, ישאיר תגובה, ישאיר את הפרטים שלו, וברגע שלקוחה לא מבינה שהיא צריכה לנבוע או לחשוב בנעליים של אותו לקוח, אז היא מבולבלת. ומה האסטרטגיה עושה בעצם? האסטרטגיה עושה תוכנית. היא מסבירה מה הם התכנים שצריכים לעלות, איך התכנים צריכים להיראות, מה המסרים, ולעבור את כל השלבים אפילו של מסע לקוח, שהיא צריכה לתת לה, להעביר את זה בעצם ללקוח שלה. אוקיי? זה בגדול מה שאני חושבת. אמן. שנייה, אני אפתח את זה. דיברת על זה שיש לך ילד, שהבאתי ילד לעולם אחרי שנים של התמדה. את רוצה שנדבר על זה? אפשרי? יאללה, מאמן. את הצלחת להביא ילד לעולם אחרי שנים של התמדה. מה הקשר בין התמדה הזאת לבין ההצלחה של עסק שמרגיש תקוע? איזה הוק ניתן לזה? ההתמדה עושה את כל ההבדל? כמה שנים? לא, כמה שנים? 7 שנים. את יכולה להגיד, אני 7 שנים ניסיתי להביא ילד לעולם. אני 7 שנים ניסיתי להביא ילד לעולם. ותמיד ידעתי שאני אהיה אימא. לא, לאורך כל הדרך, וזה היה מסע מאוד מאוד קשה, לא היה לרגע מחשבה שאני לא אהיה אימא. דברי איתי דווקא על הנקודות היותר כואבות של 7 שנים האלה. ואז אחר כך נדבר זה מסע מאוד מאוד מפרך. יותר מהכל זה המקום שאין לך מושג מה תהיה התוצאה. אתה נכנס לאיזשהו עולם שאתה לא מכיר אותו, לא ביקשת אותו. אני כבר לא מדברת על המסע הפיזי, על כל התהליך הפיזי שעוברים בלהביא ילד שהוא לא רגיל, אלא בטיפולי פוריות. סביבי כולם נקלטו להיריון. כל מי שחבר שלי, חברה שלי, הם נקלטו בהיריון בצ'יק צ'ק.
ואז עולה השאלה, למה אני לא? והמקום הזה של להיות קורבן, כשאתה לא באמת יודע שאתה קורבן, אלא אתה בורח לרגשות כאלו של אני ראויה, וכולם נקלטים להיריון ואני לא. וזה מסע מאוד מאוד מורכב ומצריך הרבה כוחות נפשיים, גם לי וגם לבן זוג. וזה היה תהליך של 7 שנים שבו אתה לא יודע בשום נקודת זמן אם אתה תיקלט או לא. וזה מחזוריות, זה כל חודש, חודשיים שאתה נכנס לטיפולים, שאני נכנסתי לטיפולים, שבהם אמרתי, וואי, כאילו, עכשיו זה קורה, ואז עוד פעם יש אכזבה. ושוב פעם אני מניעה את עצמי, ושוב פעם אני רוצה, ושוב פעם אני מתאמצת. כספים שנלווים לזה, זמן שאתה נמצא בטיפולים ואתה לא, אני לא בניתי עסק. ב7 שנים האלו אני לא עשיתי שום דבר שהוא לטובתי האישית, חוץ מאשר להביא ילד. לפתח איזושהי תקווה בתהליך של 14 יום, ויש עוד פעם אכזבה, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ו7 שנים, וזה היה ממש מטלטל. הייתה חוויה מאוד מאוד מטלטלת. ומה שהחזיק אותי זה 2 דברים. זה האמונה, שאני אהיה אימא. אני ידעתי שאני אהיה אימא, לא היה ספק. לא ידעתי איך ומתי, אבל אני ידעתי שאני אהיה אימא. ודבר שני זה שזה התמדה. לא הפסק, קודם כל אני דיברתי על זה, זה לא היה בהחבא, ודיברתי עם אנשים סביבי, ורצה הגורל שהפנו אותי לפרופסור שאיתו נקלטנו, וזה היה על ידי זה שסיפרנו ודיברנו, כאילו לא הסתרנו ולא התביישנו, שזה היה אחד הנקודות אור. אז אמונה זה מה שיחזיק אותי, והתמדה. עכשיו אם אני מקבילה את זה רגע לעסק, גם כשאנחנו פותחים עסק, יש לנו חלום. יש לנו חלום, לא משנה, אחד רוצה להתעשר, אחד רוצה להיות חופש כלכלי, אחד רוצה להיות עצמאי, אחד רוצה, כל אחד והחלום שלו. כשאתה בא לעסק, עסק הוא כמו ילד. לרוב אנחנו לא יודעים מה הולך להיות ממנו. ולכן ההתמדה של לבנות עסק, או התמדה של גם כשימים קשים ושאין לקוחות, ושהדברים לא ברורים, ושהעסקאות נופלות, שם יש את הפריצה. מדהים, יפה. זה היה טוב? כן. את יודעת מה? אולי אפילו לא הייתי מדבר בכלל על העסק. הייתי נטו סוגר את זה רק על אתה תעשה קאטים איפה שאתה רוצה. על התחושה הפנימית הזאת. אבל מעניין. אז אולי אז אפילו אני רוצה לגעת, אני רוצה לגעת בעניין הזה יותר עמוק. גם בתחושה הזאת, 7 שנים של להביא ילד לעולם, וגם לפעמים בעסק אתה יכול לפתוח אותו, ובמשך שנים, בשנים הראשונות, לא לראות רווחים, אתה נמצא על ברייק איבן, אולי טיפה, אתה מושך כסף ממש בקטנה, אבל זה לא משהו שבאמת אתה יכול להגיד, וואלה, הגעתי לנחלה, יש לי עסק שעובד בצורה טובה ויציבה. זה באמת זה כמו להביא ילד לעולם, אתה צריך לחכות ולשבת ולטפח אותו ולהמתין שהוא יגדל, ועד לראות את הפירות. נכון. איך דווקא ממקום שלא הכל הולך חלק, באמת גם בעסק, עדיין אתה אומר לעצמך, אני רוצה להמשיך, כי כנראה שאם אני אמשיך, ביום מן הימים זה יהיה טוב. משהו יקרה, משהו יפרוץ. איך נעשה את זה בהוק? אפשר להגיד, עסק זה כמו להביא ילד, עסק זה כמו להיכנס להיריון, עסק זה כמו... עסק בעצם זה כמו להיכנס להיריון. רב הנסתר על הגלוי, אוקיי? אין לך מושג, גם הרבה פעמים שאתה חושב שאתה רוצה שהוא יהיה ככה, זה לא בהכרח התוצאה שאתה תקבל. והדברים שעושים מבחינתי את ההבדל, וזה מניסיון של שנים, גם של
לבנות את העסק שלי וגם להביא את הילד, זה אמונה. כי אם אין לך את הטיבול הזה שנקרא אמונה, זה לא יעבוד. כי גם בשנים הראשונות של להקים עסק, יש יותר קשיים מההצלחות. אנחנו רואים את זה סטטיסטית, מה קורה לעסקים בדרכם הראשונה, שהם הרבה מהם נסגרים. אותו דבר כשאתה הולך להרפתקה בלהביא להיקלט להיריון, להביא ילד וכו' וכו', זה מסע שאין לך מושג. תקשיב, יש כאלו שבכלל לא נקלטות להיריון, והן לא בוחנות את האופציה, יש אופציות. יש לאמץ, יש פונדקאות, יש אלף ואחת דברים. אבל ברגע שאני נעולה ואני לא פתוחה לאפשרויות חדשות, זה מאוד מאוד קשה לצלוח את הפרויקט הזה, את המסע הזה, וזה מסע מאוד מאוד מאתגר. זה מסע שהנפש שלך, אני לא מדברת כבר על המצב הבריאותי, שלא תמיד יש לך את הכוחות פיזיים לצלוח אותם. זה להתעלות על הרבה דברים שביום יום קשה לך מאוד. עכשיו, אני טיפלתי ב3 בתי חולים. כל פעם עברתי בית חולים מסיבות כאלו ואחרות, ופגשתי מאות אנשים שעברו איתי את התהליך הזה. והיו כאלה שאחר כך הייתי איתם בקשר שלא צלחו אותו. כי או שהם התפרקו בזוגיות, או שהם התייאשו, וזה ברוך. להתייאש במסע שלך להביא ילד, זה כאב גדול. גם בעסק. נכון? זה הכל ביחד, נכון. עסק, ילד. כל דבר זה תהליך. זה תהליך שאנחנו עוברים הרבה דברים. בילד את לא יודעת כל חודש מה יהיה. נכון. גם בעסק, אתה לא יודע כל חודש מה יהיה. נכון. יש מלחמה, יש לקוחות עוזבים, לקוחות באים. יכול להיות שיש חודש אחד פורה והכל טוב ויפה, וחודש אחר, וואו, נפילה. נכון. צניחה חופשית. במיוחד בארץ שלנו, אין לנו ודאות. וברגע שאין לנו ודאות, אז אם כל רגע אנחנו נתייאש ונסגור את העסק, אז זה לא יתקיים. אוקיי? יפה. טוב, יש לנו פה 3 תכנים. מה יש לנו? דיברנו על הילד, דיברנו על האסטרטגיה, דיברנו על... אתה רואה אותם? כרגע, אני יכול להראות לך חלק, אבל... לא. אפשר להצטרף. אתה רואה, אתה יודע מה התכנים לרילסים? אני רואה את התכנים, כן. כן? תראי, ב3 תכנים ב-99, נראה לי אמרתי לך, אני שולח לך את הגולמי. אתה שולח לי את כל זה? את ההקלטה המלאה. כן. אם את רוצה לחתוך. כן. אם את רוצה שנחתוך לך, נחתוך. נעשה את זה בתוספת פשוט. אוקיי. לא חלק מהחבילה. אבל בואי תראי. יאללה.